למאזינים ולצופים. בשיעור שעבר דיברנו על קריאה לאור החשמל כאשר הייתה תקלה. ואז הסברנו בקצרה מאוד מדוע מותר לי להנות מאור החשמל ביום שבת. ההסבר שנתתי היה קצר מאוד. אני חייב קצת לפתוח אותו. זו מחלוקת גדולה מאוד בין האחרונים, האם מותר לי לקרוא לאור החשמל. הגאון החזון איש עליו השלום החמיר בדבר בכל תוקף. לא יעזור לא חולה שיש בו סכנה ולא בית חולים הנמצא בסמוך. סוף סוף לחולה מותר ליהנות, לבריא אסור ליהנות. למה הוא דומה הדבר? היה לפנינו חולה שיש בו סכנה. בא רופא לטפל בחולה שיש בו סכנה ודורש מאיתנו מהר מהר לבשל עבורו מרק טרי, מהר מהר לעשות עבורו מרק עוף טרי. המרק של אתמול לא טוב, צריך שזה יהיה טרי דווקא עכשיו. מיד מדליקים, מבעירים את הגז, מדליקים את האש, מחללים שבת, פיקוח נפש דוחה שבת, מבשלים עבור החולה שיש בו סכנה את המרק. החולה אכל. בישלנו מנה אחת. החולה אכל. שמנו לו בפה עם הקף, טיפה אחר טיפה, עד שהוא אומר, די, אני כבר לא יכול. משך את ידיו, הוא כבר לא רוצה עוד. חולה כזה, אחרי שסיים, אנחנו רוצים ליהנות מהשיריים שלו. האם מותר לנו לאכול את המרק הזה בשבת? אסור. גזרו חכמים שמא ירבה בשבילו. הוא יראה שמותר לאכול את השיריים של החולה שיש בו סכנה, מראש, במקום לשים מנה אחת, הוא ישים שתי מנות, שלוש מנות. במקום אחו האש בוערת, במקום אחו אני מבשל. בגלל החולה שיש בו סכנה, גם אני ארוויח. וזה אסור. זה נקרא כבר תוספת של בישול לא צריכה, וזה נקרא בישול שאסור מן התורה. שמה ירבה בשבילו, אפילו אם הוא לא ירבה, הוא בישל מנה מדוקדקת מצומצמת. ובכל זאת נשאר את השיריים שנותרו לי מהמאכל של חולה שיש בו סכנה, אסור לבריא לאכול. אומר הגאון החזון איש, גם אם תמצא לומר שזה לצורך פיקוח נפש, למי מותר? לחולה. לבריא לו? כי בוודאי שצריכת החשמל לאחד היא הרבה הרבה פחותה מאשר צריכת החשמל למאות ואלפים שנצרך להם מאוד כל השימוש בחשמל. לכן הגאון החזון איש דורש לא ליהנות מהחשמל. גם הגאון החזון איש מודה שבשעות הראשונות של הלילה עוד לא נעשתה שום פעולה של חילול שבת. סך הכל צברנו משעות היום, מילינו את המצברים משעות היום, כמות חשמל נדרשת לשלוש שעות הראשונות של הלילה, ואחרי השלוש שעות, אז כבר מתחילה פעולת השלמה לצרוך מכאן או מכאן, אז באה פעולה אולי ידנית שנקראת חילול שבת. אבל בשעתיים הראשונות בוודאי שאין שום חילול שבת. יוצא שאם אני רוצה להחמיר כסברת החזון איש, עליי להשתמש בלוקסים, עליי להשתמש בגנרטור, במצברים, לא להשתמש באור החשמל. מותר לי להשתמש במקרר, מותר לי להשתמש בכל מיני פריטים דומים, אבל באור החשמל עצמו לא להשתמש אחרי השעתיים שלוש הראשונות. בהם צריך להקפיד לא להשתמש לאור החשמל. אין לי בשכונה איפה שאני גר גנרטור. אין לי יכולת כשבני הבית מרובים להסתמך על איזה גנרטור פרטי, בפרט שהגנרטור מרעיש, מפריע הרבה לשכנים. אין לי יכולת להפעיל גנרטור.
ולוקסים ומצברים לא מאירים יפה, והרי עונג שבת זו מצווה גדולה ויקרה. מה אני עושה כדי להקל מהחומרה של אור החשמל שאני לא אהנה ממנו? אני מוסיף נרות. כשאור הנר יפה, כשאור הנר מאיר טוב, אני יכול בהחלט להסתמך על החשמל ביחד עם אור הנר. אפילו שאסור לקרוא לאור הנר שם היתה, מתי אני חושש גוזר שם היתה? כשאני קורא רק לאור הנר. אבל כאן, ממה נפשך? זיל לך כמדחלה, זיל לך כמדחלה. תפנה לכאן אני אדחה אותך, תפנה לכאן אני אדחה אותך. כלפי הנרות אני אומר יש חשמל. כלפי החשמל אני אומר יש נרות. ממה נפשך אני נהנה מהדבר המותר, ומותר לעשות כך לך תחילה. אני זוכר בתור ילד, היינו קמים לבקשות בירושלים, היו מניחים מנורת למפה בשתי הקצוות של בית הכנסת, בשירת הבקשות שמתחילה ב2:30 לפנות בוקר, היו מניחים בשתי הקבוצות, כל קבוצה נמצאת בפינה אחת של בית הכנסת, מניחים מעליהם איזה מנורת למפה, ואז כשהלילה כבר בעיצומו, קרוב לוודאי שכבר היו חילולי שבת. ואף על פי כן, מותר היה למשוררים, לאלה שמתכוונים לקרוא לאור הספר, לאור החשמל לקרוא בספר את שירת הבקשות. כי לא מכירים, אני הייתי ילד ובוודאי לא הכרתי את מילות השיר ללא החשמל, לא הייתי יודע לקרוא. ונמצא שאני נשען רק על החשמל. אני קורא לזה זה וזה גורם. אני קורא לזה החשמל ביחד עם הנר. לו יצויה שהיה חשמל כבה, הייתי לוקח את הספר שירים, מתקרב אל הנר ויכול לקרוא. כן, אבל יש גזירה שמא יתה, אני סומך על החשמל. יש בחשמל חילול שבת, אני סומך על הנר. איך שאני זז, יש לי על מה לסמוך. אבל אלה דברים שהם בדיעבד, הם לא לכתחילה. הזמן המומלץ לכתחילה, בלילה, בשעות הראשונות של הלילה, קרוב לוודאי שלא נעשתה שום פעולה של חילול שבת בחברת החשמל, או מחמת הצבירה משעות היום, או מפני שבשעות הראשונות של הלילה אין כל כך צריכה גדולה, ולכן לפי זה מותר יהיה בשעות הראשונות של הלילה ליהנות מאור החשמל, ובפרט כאשר יש גם נרות שבת דולקות, אני סומך על שניהם, ואין גם את הגזירה של שם היתה, וגם לא את הגזירה של החשמל. צריך גם הסבר נוסף למה שאמרתי בשיעור שעבר לגבי החשמל שאפשר להגביה ולהנמיך. בין אם זה דרגות שונות בחשמל, יש מנורת שולחן שאפשר להגביה ולהנמיך, בין אם זה הדימר המחולל שמסובבים אותו, אפשר להנמיך ואפשר להגביה. למה שם אין את הגזרה שמא יתה? הרי הוא רוצה אור, לא מספיק לו האור. התאורה לא מאירה לו את האותיות יפה, והוא עלול להטות. הגזרה של חכמים שמא יתה לא נאמרה על עוצמת האור. לא גזרו חכמים שמא יביא עוד נר נוסף וישים וידליק. החשמל זה כאילו שאני מביא עוד נר נוסף, והגזרה לא הייתה כזו. הגזרה הייתה בגוף הנר. בגוף הנר, שמה אני אסלק את הפחם, שמה אני אקרב את השמן אל הפתילה. הגזרה הזו לא שייכת לחשמל כלל ועיקר. לכן מותר לי לכתחילה לקרוא לאור חשמל, שבו יש בבית הרבה בני בית, יש אפשרות להגביה ולהנמיך. לא גזרו חכמים שמא יבוא להטות ולקרוא לאור הנר. כעת אני עובר להלכה הבאה שהיא בסימן הבא. סימן רש עין וו. סימן רש עין וו מדבר על נר שהודלק על ידי גוי. כדי להבין את ההלכה הבאה אני חייב לפני כן הקדמה. דיברנו כבר בעבר, ואני אחזור שוב על העניין הזה.
אנשים חושבים שגוי של שבת זה פתרון לכל השאלות של שבת. כל דבר נקרא לגוי, כל דבר הגוי יפתור לנו את הבעיה. וזה לא נכון. כדי להפעיל גוי של שבת צריך להיות תלמיד חכם שבקי בדיני שבת. אם הוא לא בקי בדיני שבת, הוא לא ידע איך להפעיל את הגוי של שבת. אנשים חושבים שאם הוא מדבר איתו ברמז, כבר נהיה הכל מותר. לא נכון. חושבים שאם הוא אמר לו ביום חול, ביום חמישי, שישי, הסביר לו מה עליו לעשות, זה נהיה מותר. לא נכון. כל מיני פעולות שהגוי עושה אך ורק לטובתי, לצורכי, אסור לומר לגוי. האמירה לגוי, שבות. אסור לי להנות מהגוי. ההנאה נקראת הנאה ממעשה שבת, וזה אסור. אתן דוגמה. אני יושב בחדר בסלון, החדר חשוך. בא המשרת שלי הגוי ורואה אותי יושב בחדר עם הספר, ומוציא את העיניים ולא יכול לקרוא, כי האור בא מהחדר השני. הוא מיד מושיט יד על הכפתור, מדליק לי את האור. מה עליי לעשות? לצאת מהחדר. אני לא יכול להמשיך לקרוא. אני רוצה להישאר בחדר, אני אסגור את הספר ואלמד בעל פה. אני לא רשאי להמשיך ולקרוא לאור הנר שהדליק הגוי. כי למה הגוי הדליק את האור? בשבילי. זאת אומרת, גוי שעשה מלאכה והיא מיועדת רק למען היהודי, אסור ליהודי ליהנות מאותו האור. אני תלמיד חכם. אני למדתי את ההלכה. אני יודע שזה אסור. מה אני עושה בכל זאת? נוח לי, נעים לי לשבת בסלון ולקרוא על הספה. מה אני עושה? אני אומר לגוי, תשמע, השולחן בסלון אין עליו מפה. יש מפה בתוך המגירה בסלון. תפתח את הארון, תוציא מהמגירה מפה ותפרוס על גבי השולחן. הגוי לא רואה, חשוך בחדר. הוא לא יודע איזו מפה מתאימה לשולחן הזה שבסלון. הוא נכנס, מדליק את האור, פותח את המגירה, בורר לעצמו את המפה הנדרשת, שם אותה על גבי השולחן. בינתיים אני כבר התיישבתי שם. הגוי לא עד כדי כך טיפש לכבות את האור. הוא רואה שהתיישבתי ואני מחזיק ספר ביד. הוא יכבה לי את האור? ההדלקה הייתה לצורכו של הגוי. היהודי נהנה ממלכת הגוי דרך אגב. פה לא נעשתה פעולה מיוחדת ליהודי. היהודי לא ביקש. הוא יכול היה בהחלט להתאמץ הגוי, ובאור הקלוש שבא מהחדר השני למצוא את המפה המתאימה, לפרוס על גבי השולחן באור הקלוש שבא מהחדר השני, והוא למען הנוחיות שלו הדליק את האור, אז הוא עשה לצורכו. אני דרך אגב נהנה ממלכת הגוי, זה מותר. אבל כאשר הגוי עשה רק לצורכי, אין שום מקום להתיר. בשונה מההלכה שלמדנו לגבי החשמל, שדיברנו נר לאחד, נר למאה, ולכן אמרנו שיש מקום להקל לקרוא לאור החשמל, דיברנו על כך בסיום השיעור הקודם. זה נכון בנר גם כן, נר לאחד, נר למאה. למשל, הדלקנו נר לצורך חולה שיש בו סכנה. הדלקנו נר לצורך יולדת. הדלקנו נר בהיתר גמור. אני לא זקוק לעוד נר. הימצאות הנר מספקת את כל צרכינו. האם מותר לי, הבריא, ליהנות מאותו הנר? כן. אפילו שהדליקו יהודים את הנר, שהרי פיקוח נפש דוחה שבת. כי אין לי לחשוש שמא על ידי כך נביא עוד נר נוסף ונדליק. זה נקרא תוספת של גזרה. אין לנו מקום לגזור גזרות נוספות מדעתנו. לכן, נר לאחד, נר למאה, אחרי שהדלקנו נר לצורכה של יולדת, לצורכו של חולה שיש בו סכנה, מותר לבריא ליהנות מאותו הנר.
בדיוק כמו שלמדנו כאן לגבי הגוי, גוי שהדליק את הנר, מותר ליהודי ליהנות מאותו האור, כך גם לגבי חולה שיש בו סכנה, מותר נר לאחד, נר למאה. רבותינו למדו את ההלכה הזו מההלכה שהיא לגמרי לא מצויה בימינו. בא רופא, אומר, אחרי שהוא בודק את האדם, אומר, האיש הזה מסוכן מאוד, הוא חייב כרגע שישחטו בשבילו עוף או כבש, יבשלו מהר מהר את הבשר כדי לתת לו לאכול בשר טרי מהרגע. יש לנו שכן שוחט, בא שוחט, שוחט את העוף או את הכבש, לקחנו את הבשר, מלחנו אותו, הכשרנו אותו כדת וכדין, 20 דקות במים, 20 דקות במלח, שטפנו אותו מתחת לברז טוב טוב 3 פעמים, מיד מניחים בקדרה, מבשלים מהר מהר, יש לנו אוכל מוכן למען החולה. את האוכל המבושל למדנו שהבריא לא יכול לאכול. הוא יכול לאכול רק במוצאי שבת. בשבת עצמה יש גזרה שמי ירבה בשבילו. מה זה שמי ירבה בשבילו? במקום לבשל מנה אחת, הוא יבשל 2 ו-3 מנות. זה איסור מהתורה. גזרו חכמים שלא יבוא לעבור על איסור תורה, אסור לי ליהנות מהשיריים של המאכלים שהיה מיועד לחולה שיש בו סכנה. לעומת זה, לו יצויר שאני רוצה לחתוך חתיכת בשר, בשר חי, לחתוך חתיכת בשר, לשים אותה מתחת לברז ולרחוץ את החתיכה מכל טיפת דם שעל פני החתיכה, ולהתחיל ללעוס, קוראים לזה באומצה, לאכול בשר באומצה, כמו שהוא מותר. אין צורך להכשיר את הבשר כשהוא אוכל את זה כמו שזה חי. אלא מה? יש דם על פני החתיכה. הוא שטף את החתיכה הקטנה טוב טוב, אין כבר דם על פני החתיכה, רשאי לקחת את הבשר וללעוס. הבהמה שנשחטה, העוף שנשחט, הכשרנו את אותה חתיכת בשר לבשל לחולה, את יתר החתיכות לא הכשרנו. אני רוצה לחתוך חתיכת בשר מהבהמה או מהעוף, כדי לאכול מזה כמו שזה חי. האם מותר או אסור? מותר. כי בשחיטה אחת של כל העוף, אני מתיר את כל העוף. בשחיטה אחת של כל הכבש, אני מתיר את כל הכבש. זאת אומרת, השחיטה אין בה מקום לגזור שמי ירבה. מה זה שמי ירבה? שיביא עוד עוף. אין גזירת חכמים שהוא יביא עוד סיר וישים על האש. הגזירה היא שבאותו הסיר, באותה הקדרה, הוא יעשה במקום מנה אחת 3-4 מנות. אבל בבהמה, שחיטה אחת מתירה לי 100 גרם ומתירה לי גם 50 קילו. זאת אומרת, מאותו עיקרון שדיברנו על נר לאחד, נר למאה, אני הולך איתו עוד קו, גם לגבי להתיר את הנר שהודלק לצורך חולה שיש בו סכנה. מותר לבריא ליהנות ממנו, שחיטת בהמה חייו העוף שנשחטה לחולה שיש בו סכנה. מותר לאכול את הבשר החי בלי להכשיר אותו, אלא כמו שהוא חי באומצה, לרחוץ אותו טוב טוב ולאכול ממנו בשבת, אפילו שהבהמה הזו הייתה חיה מערב שבת. אני לא דן אותה כדין מוקצה, שהרי הבהמה הזו הייתה מיועדת לשחיטה. העוף הזה היה מיועד לשחיטה. לא דן את הבהמה ואת העוף, את הבשר הזה כדין מוקצה, אלא זה נקרא ראוי לאכילה. ולכן מותר יהיה לי בהחלט לקחת חתיכת בשר חיה ולאכול אותה כמו שהיא. אלו ההלכות שנוגעות לחולה שיש בו סכנה. ממנה, מההלכה הזו, אני לומד הלכה לכל מיני עניינים. הכותרת של כל העניינים בהעסקת הגוי נמצאת במשנה. המשנה מספרת, רבן גמליאל וחכמים היו באים בספינה. כנראה נסעו מצור ליפו,
וכדומה, נסיעה לא ארוכה. היו בטוחים שהם יגיעו לפני כניסת שבת. לצערם, הם באו אחרי כניסת השבת. המנהיגים, הרב החובל והמלאכים, כולם גויים. חילול שבת לא היה. כעת רוצים לרדת מהספינה. איך אפשר לרדת מהספינה? הרי זה נקרא כאילו שהגוי הניח את הכבש, את הגשר הקטן, מהספינה אל החוף. הניח אותו עבורם? לא ולא. מעשה ברבן גמליאל וזקנים שהיו באים בספינה. ועשה הגוי כבש לרד בו, וירדו בו רבן גמליאל וזקנים. אגב שהגוי עשה לעצמו, מותר גם לנו ליהנות. לא נגזור שהוא יבוא להוסיף עוד גשר, עוד כבש. אני בטוח שהמעבר שהוא סידר לעצמו נעשה רק לצורכו כדי שהוא ירד אל החוף, ואז כל היהודים שנמצאים בספינה יכולים בהחלט לרדת אל החוף. למדנו מכאן, אגב מלאכת הגוי מותר גם ליהודי ליהנות. הוא הדין גם בנר. כשהגוי רוצה להדליק לצורכו, ואני נכנס מיד אחריו, והוא לא נעים לו לחבות את האור עליי ומשאיר לי את האור דולק, בהשארה של האור הוא לא עשה שום פעולה. הפעולה היא הדלקת החשמל. ההדלקה נעשתה לצורכו של הגוי, ולא לצורך היהודי. לכן מותר לי להיכנס מיד אחרי הגוי וליהנות ממנו. זה נכון באור, בחשמל. אם הטענה הזו תהיה במעלית למשל, אסור בהחלט. מתי יהיה מותר לי להיכנס למעלית? אני מחכה בלובי בכניסה לבניין. מדובר במקום שיש בו גויים, בעיקר בחוץ לארץ. בארץ ישראל רובם יהודים. יהודי שהוא מחלל שבת, אין שום היתר להנות מכל מעשה שהוא עשה. חס ושלום. כל הדיון, כל הדיבור הוא על גוי. וגויים מצויים בעיקר בחוץ לארץ. כאשר אני גר בבניין רב קומות, שכן שלי גר בקומה דומה לשלי. אני גר בקומה 20, הוא גר בקומה 22, 18. אני מחכה בלובי, השכן הגיע, הוא לוחץ רק על הכפתור שלו, לבית שלו, ואני עולה ביחד איתו. הגענו לבית שלו, אני יורד מהמעלית. הגוי לחץ בשבילי על הקומה שאני צריך, אבל אני יוצא יחד איתו. מתעלה מהפעולה שהוא עשה בשבילי. נשאר לי לעלות שתי קומות, נשאר לי לרדת שתי קומות, זה לא נורא. זה לא כמו לעלות 20 קומות. זאת אומרת, אני נהניתי ממלאכת הגוי שעשה לעצמו, לא מלאכה שהוא עשה בשבילי. אני לא אמרתי לו אף מילה. הוא לחץ על הכפתור בשבילי מעצמו. הוא יודע איפה אני גר. הוא לחץ על הכפתור בלי שאני אפילו ארמוז לו. אף על פי כן עשו לי להמשיך ולנסוע במעלית. אני חייב לרדת מהמעלית באותה קומה שהוא ירד לעצמו. יש מקומות בעולם שיש נער מעליות. האיש הזה שיושב במעלית, יש לו כיסא, הוא יושב, כל מי שנכנס למעלית אומר מספר, באיזה קומה הוא צריך, והאיש הזה לוחץ על הכפתורים לקומות הנדרשות. הנער מעליות הזה הוא גוי. ביום שבת יושב הגוי הזה במעלית, הוא רואה אותי, הוא מכיר אותי, הוא כבר יודע איפה אני גר, לחץ על הכפתור לעצמו, אמר לעצמו הוא גר בקומה 20, לחץ על הכפתור לקומה 20. עשו לי ליהנות מאותה פעולה. שכן שלי גר גם בקומה 20, שכן שלי גוי, גר באותה קומה כמוני, מותר. כי הנער מעליות לחץ לא רק בשבילי, הוא לחץ גם בשביל הגוי. אגב, הגוי מותר גם לי. הוא לחץ רק בשבילי על קומה 20.
אבל היה שכן בקומה 18 או בקומה 22, אני ארד באותה קומה של השכן. אני אסור לי לרדת בקומה שלי. אני ארד בקומה 18 ואעלה שתי קומות. ארד בקומה 22 וארד שתי קומות. אבל לרדת בקומה 20 שרק אני נהנה מפעולת הגוי, זה אסור לי לעשות. אני מבין מכל הסיכום הזה שלהעסיק גוי בשבת זו מלאכה חוכמה גדולה, מלאכה מורכבת מאוד, ולא בכל דבר אפשר לסמוך על גוי. לכן כל מי שרוצה להפעיל גוי עליו לעשות לפני כן שאלת חכם, מורה הוראה, לדעת מתי מותר ומתי אסור. אם זה פיקוח נפש, לא נשאיר גויים. אם זה פיקוח נפש, מצווה על יהודים לעשות, ותלמידי חכמים יעשו, כדי שיבינו שהתורה היא תורת חיים. אבל אם זה לא פיקוח נפש, רק הגוי יכול לעשות לחולה שאין בו סכנה, ועל כך בעזרת השם בשיעור הבא. שלום ולהתראות.